הרבה שואלים אותי לגבי ההשפעה של ההתעוררות ההכרתית, מה זה אומר להתעורר הכרתית. אחד הדברים שהשפיעו עליי זאת הייתה היכולת להפריד בין המציאות שאני חיה אותה ברגע זה, לבין המחשבות שלי על המציאות. וזה סממן מאוד משמעותי ומהותי להתעוררות הכרתית. הידיעה שאני נמצאת היכן שהתודעה שלי נמצאת, ולא היכן של מחשבותיי. כלומר, יש את האמרה הידועה שאדם נמצא היכן שמחשבותיו נמצאות. זאת אומרת שהאדם במקרה הזה הוא התודעה. לא רק האדם שחי את חייו מעל פני השטח, האדם שנולד ומת, האישיות הזמנית שחיה, פועלת, אלא התודעה, רובד הנשמה הנצחית. התודעה מתעוררת בעולם הזה דרכנו. זה דבר מאוד מאוד משמעותי, כלומר הצמיחה קורית. בין אם אנחנו מתנגדים לצמיחה, בין אם לא, אנחנו, יש לנו מודעות, אין לנו מודעות, אנחנו גדלים וצומחים. זה לא קשור לרמת המודעות. כמו שילד צומח וגדל, זה לא קשור אם הוא מודע, ער, לא ער, הגדילה קורית מתוכו. הצמיחה היא חלק, היא טבע. השינוי הוא הטבע שלנו. אז קיבלנו באמת מתנה נדירה, כן, היא נדירה פה בממד הזה, לפחות בעולם הזה, וזה החשיבה, היכולת לחשוב, היכולת, נאמר את זה באנגלית, to reflect on ourselves, להשקיף על עצמנו, דרך חשיבה. אז זאת אומרת, אני יכולה לחשוב, להרהר על עצמי. כן? אז מי מהרהר על עצמו? מי זה שחושב על עצמו? העצמי, האני. זה לא שאלה פילוסופית, אלא זו שאלה תמרתית שלוקחת אותי להתבוננות יותר עמוקה. יש פה מישהו שיודע לחשוב, הוא חושב ומהרהר על הנושא, או החיים, כן, הנושא, בנושאים רבים החיים, והמושא העצמי. כלומר, אני חושבת על עצמי, אני, הרבה מהמחשבות, לא מחשבות אפקטיביות בכלל, כל מיני מצבים שהאגו מוביל, אם זה מערכות יחסים שלי עם אנשים, ואיך שהם רואים אותי, איך אני רואה אותם, כל היצירתיות של המחשבה, הכלי המופלא שקיבלנו, הולכת, זורמת לשיפוטיות, ביקורת, השוואתיות, תיוגים. והכוח של המחשבה, הדאגה, המקום שלי, השייכות שלי, למי אני שייכת, מי רואה אותי, למה אנשים לא מתנהגים כמו שאני רוצה שיתנהגו? למה אני לא מקבלת מהחיים האלה את מה שמגיע לי לקבל, או אולי לא מגיע לי לקבל? כל מיני מחשבות, תכנים שמתרוצצים במוח על המציאות, ואני חושבת שזה המציאות. כלומר, התודעה, אני אומרת אני, הכוונה התודעה האחת. ואז התודעה הולכת אחרי מחשבותיה. האדם נמצא היכן שמחשבותיו נמצאות, במקום שאדם יהיה היכן שתודעתו נמצאת, כלומר, אדם והוא מחשבותיו יהיו היכן שהתודעה שלו נמצאת, תודעה שהיא הוא. במקום שהתודעה תהיה כמו עלה נידף ברוח בזרם, זרם המחשבות, כן? הרוח המחשבות, פתאום מחשבה לוקחת פתאום את כל הריכוז שלי, את כל גורמת לי להרגיש כל כך רע. יצאתי היום בבוקר עם חיוך על השפתיים, פגשתי מישהו, נהיה לי רע, אני רק חושבת עליו,
זה מה שמעסיק אותי, ואני חושבת שזאת המציאות. אני לא יודעת להבדיל בין מחשבה למציאות לבין המציאות. אז מהי המציאות? מהי המחשבה על המציאות? אני נוגעת בצורה מאוד מאוד רחבה בנושאים האלה, במרכז להתעוררות תודעתית. אתם מוזמנים להצטרף. כל מה שעליכם לעשות זה פשוט להיכנס לקישור למטה. אתם גם מוזמנים להצטרף לערוץ היוטיוב שלי ולקבל את הסרטונים האלה. אני מלמדת את זה לעומק. למה צריך ללמוד את זה? כי המעבר, כן, הידיעה, ההתעוררות והשינוי מאחיזה, כן, מעבר ממצב שאני לא ערה, שהמחשבות לוקחות ממני את התודעה, כן, התודעה שלי היא לא ערה. אני התודעה, התודעה לא ערה. למה? כי היא כבולה במחשבותיה, לכודה בהם. את המעבר הזה אני מלמדת בקורסים שלי במרכז להתעוררות תודעתית, אבל, יש פה אבל גדול, הלימוד שלי הוא לא למחשבה, הוא לגוף, הוא לרגשות, הוא למערכת הרגשית הנפשית ולגוף, כלומר. עכשיו, אחת הסיבות היא כי ההבדל, כן, את ההבדל בין מחשבה למציאות לבין המציאות, אי אפשר לתפוס בחשיבה. אני לא יכולה לחשוב על ההבדל בין מחשבה למציאות והמציאות. אני רק יכולה לחוות את זה, להתנסות בזה כחוויה מודעת ונוכחת בגוף ובנפש. ודבר ראשון זה להכיר את עצמכם, לדעת מי אתם, לא דרך החשיבה, לא דרך הסיפור, אלא דרך החוויה ההכרתית. כי החוויה ההכרתית, העובדה שאתם יכולים לצפות בעצמכם חושבים, היא מעל המחשבה. כלומר, ההכרה, התודעה שלכם צופה במחשבה, ולא רק זה שהיא צופה במחשבה, אלא היא גם צופה בהשפעה של המחשבה על הגוף, על הרגשות. איך המחשבה שלי משפיעה על התחושה הפיזית שלי כרגע? סיבה מהותית והמשמעותית. הגורם מספר אחד למתח בגוף זה המחשבות שלנו. ומתח זה סימן לפער וקריאה נואשת להתחבר להווה, להתחבר לנוכחות. אוקיי? אז אני יכולה להרגיש רק דרך הגוף שלי את העובדה שאני לא נתונה למחשבות. אני חווה את זה כרווח פנימי. פתאום יש שקט, יש השראה, יש רוגע, אני מרגישה את זה בגוף. ואני לא יכולה לחשוב ולהיות בשקט בו זמנית. אני יכולה לצאת מהמחשבה ולחזור אליה. בין מחשבה למחשבה אני בנוכחות, בשקט. השקט החי הוא לא משהו ריק, הוא מלא אור, הוא מלא אור חיים. אבל זה לוקח את הזמן ולוקח את התהליך, לוקח את הדרך, יש דרך לעשות, כדי לגלות שאין שום דרך להגיע להווה, כי אנחנו כבר בהווה. מה שכן, לגוף לוקח יותר זמן להאמין לתודעה מאשר להאמין למחשבות ההישרדותיות. אז תצטרפו למרכז להתעוררות תודעתית, תירשמו לאחד מהקורסים שאני מלמדת, יש לי שפע של מידע, באמת יעזור לכם. עכשיו אני מדברת בצורה מאוד מפורטת על האפשרות להשתחרר מההשפעה של המחשבות שלנו, לדעת מהי מציאות, לדעת ההבדל בין מציאות
ובין מחשבות אל המציאות. כל המידע וכל הפרטים על המרכז להתעוררות תודעתית ועל הקורסים שלי נמצאים בקישור למטה. אתם יכולים פשוט להיכנס לקישור. אתם יכולים לכתוב לי אם יש לכם שאלות על הקורסים, על המרכז, ולפנות אליי בפרטי, בהודעה בפייסבוק, או כאן, בתגובות כאן. אתם יכולים גם להצטרף לערוץ היוטיוב הזה. אז שיהיה לכם המשך מסע של התעוררות תודעתית, ובעיקר תלמדו לאהוב את עצמכם, לאהוב את הרגע הזה, את ההווה. תדעו שאין שום דבר, אין שום מחשבה שעומדת ביניכם לבין ההווה. שיהיה לכם חיבוק פנימי גדול, תרגישו אותו עכשיו.